האשכול שלנו מכיל 5 גנים. גן עלה ממוקם בקומה השנייה של המתחם. ומכאן בעצם נולד הצורך במרפסת התבלינים שלנו. כשגידלנו את הירקות וצמחי התבלין שלנו, בעצם בחצר למטה, לילדים הייתה פחות גישה יומיומית אל הגידולים, ולכן העברנו את כל עשבי הטיבול שלנו, את כל התבלינים, את כל הירקות, לגידול במרפסת שנמצאת בסמוך לגן. מכאן נולד הרעיון להתחיל ולבשל ולאפות ולעשות חליטות מהצמחים שלנו שסמוכים לגן שלנו. בוקר טוב. האם אנחנו יכולים להתחיל בפעילות? כן. אפשר? כן. למה? שלא שטפנו ידיים. אז בואו, לפני שאנחנו מתחילים, בבקשה לגשת לשטוף ידיים. אז מה אנחנו הולכים לעשות היום? לימונאדה. הולכים להכין משקה של לימונאדה, ולפי מה נכין אותו? לפי המתכון. לפי המתכון. למה אנחנו צריכים מתכון? כדי לדעת איזה מצרכים, אבל אפשר גם בלי מתכון, אבל אז לא יצא בדיוק. נכון מאוד. לפעמים אפשר גם לעשות מהזיכרון. נכון. גם אנחנו יודעים את הכמות וגם... את המתכון. את המצרכים עצמם. שלכן את החלטת עשב לימונית, מה אנחנו צריכים? 4 קנקני מים חמים. נכון, כן. 0.5 כוס סוכר. מצוין, ומה עוד? מה עוד יש לנו פה? עשב לימונית. מצוין. בעצם מה זה חליטת עשב לימונית? מה זה חליטה? שאם אתה מוזג את המים החמים, אז זה בעצם חליטה שכל הטעם הלימוני החמוס מהסמך יוסף. מצוין, מצוין. מה עוד גפן? הם צריך לשים של לב, הם לא לשים בטעות קרים, אם לא זה לא יצא לנו טעים. נכון. 8 לימונים. אנחנו צריכים, יש כאן את הכמות וכאן את הציור של הלימון, 8 לימונים. איתי? חצי כוס סוכר. חצי כוס של סוכר. איזה סוכר? קפצו פה. זה לא משנה, אנחנו נחזור. סוכר חום. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. רגע, אם כל אחד לקח אחד, אתם יודעים בדיוק כמה יש כאן? לא, כל אחד לקח 3 ואחד לקח 2. אז בואו נתחיל מההתחלה, תחזירו. אז בואו נתחיל אחד לקח אחד. תקשיבו איזה רעיון. ואז אחד. בואו ננסה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7. לא, אבל כל אחד, אני עשיתי אחד ואז שתיים ואז שלוש. אז אולי כדאי שנמנה מישהו שהוא זה שיספור. אני. תמנו? אורי, בבקשה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מספיק לימונים? 8 לימונים, יופי. ועכשיו קנקנים של מים. יש לנו כאן קנקן. אני צריכה ממש לשים כאן 4 קנקנים. לא, אפשר. לא, אפשר שפיכה אחת. אפשר 4 פעמים בזה. 4 פעמים לשפוך את המים ולמדוד, נכון? גם זה אפשרי. אז אנחנו הכנו כאן מים בצד, תכף נביא אותם. זהו. חצי כוס סוכר ו6 גבעולי נאנה. איפה יש לנו נאנה? נאנה, אין פה נאנה. אז מה צריך לעשות? לקחת, לקטוף נאנה. נכון, ללכת ולקטוף נאנה. אז בואו נצא כולנו למרפסת שלנו. ואיך נאנה? אוקיי, ואיך עוד? לפי הפסים. יש כאן עוד סמן אחד של זה, נכון? השלט? נכון, כתוב כאן נאנה. אז כל אחד כותף גבעול. כותף גוזר. גוזר, כותף, מה שהכינו. אוקיי. הנה. יופי, בואו נחזור. יש לנו את הגבעולים. אבל אפשר להשתמש בזה עכשיו? לא, גבעול. מה צריך לעשות? מה צריך לעשות עכשיו עם הגבעולים? להכניס אותם? כן, ככה? אתם שטפתם ידיים ו...
קודם צריכים לשפוך עליהם מים. לשטוף אותם בוודאי, לשפוך עליהם מים, לרענן אותם קצת. לשטוף את הגיבולים בבקשה. אז שטפנו את הגבעולים, תניחו אותם פה בצד. ועכשיו אני רואה כאן במתכון מסחיטה. שצריך להשתמש במסחיטה. אז כל ילד לוקח לעצמו מסחיטה. כמה לימונים כל ילד ישחט? לוקחים אחד, מחלקים אותו לשתיים, ואז יש לנו שתיים ועוד שתיים. אוקיי, אז זאת אומרת שאם כל אחד ייקח שני לימונים, בואו נראה אם זה מספיק, תקחו רגע. זה בדיוק? כן, זה בדיוק. בדיוק. ואליאן אומרת שאם אני חותה את זה לחצי, את כל לימון לחצי, אז מקבלים ארבעה. לכל אחד יהיה לידו שתי לימונים, לכל אחד. שני לימונים וארבעה חצה. כל מי שמסיים לשחות את הלימון, שופך אותו לתוך הקנקן. אפשר להתחיל? אבל את שלי עוד לא חתכו. אני מיד אחתוך. מי שנוח לו יותר בעמידה, צריך ללחוץ. חייבים. שכל המיץ יצא ממה? מהלימון. מה יש בתוך הלימון? גרעינים. גרעינים, מה עוד? אבל בגלל זה יש את החורים הקטנים שרק המיץ יכול לעבור והגרעינים לא. אבל איפה המיץ נמצא? בתוך הבקבוקונים, והלימון מחוץ מבפנים על שמן שקוראים לו שמן... אוי, נכון, זה חשוב מאוד. שמן היתרי, שנותן לו את הריח המצמן הזה. לאט לאט, מי יכול כבר? נכון, נכון, יש לי הרבה? אוי, בדיוק לצלחת. מצוין. בדיוק לצלחת. בדיוק גם נפלו לו הגרעינים. לא נורא. זה טוב שנפלו לאדם. מה, שאני אחזיק לך? עכשיו, כדי שהמשקה יצא למסעדה, אנחנו נעביר את זה למיכל שלנו, אוקיי? עכשיו? אז בואו נראה מה אנחנו בדיוק צריכים להעביר. 8 לימונים סחוטים, יש לנו? יש לנו, אז בואו נשפוך אותם פנימה, תחזיקו. תחזיקו, מצוין. וואו.